הנושא של חינוך הילד למצוינות ולערכים מאוד מאוד חשוב לנו, וחשוב מאוד כבר בגיל הרך, איך שהילד נכנס למעון, צריכים כבר לטפל בנושא הזה. הרבה פסיכולוגים, בטח מיכל דבר על זה, זה מהיום שהוא נולד כבר, הבן או הבן. אנחנו מנסים כמה שיותר לסייע לילדים למצוינות ולהטמעת ערכים, כלומר דפוסי התנהגות נאותים. בשביל זה אנחנו צריכים גם את שיתוף הפעולה של ההורים. כי בסופו של דבר, החינוך מתחיל מהבית. אתם כאן היום, כי יש לנו בעיות בגידול הילדים. אתם כאן היום, כי בעידן של היום, כי לכם, יש כל מיני דילמות, התחבטויות, התלבטויות ובעיות שלא היו קיימים להוריכם, ובוודאי לא לסבא ולסבתא שלכם. אתם כאן היום כי החברה עברה תהליך מאוד משמעותי, מאוד משמעותי, שבא לידי ביטוי במה שקורה היום עם הילדים. הילדים של היום לא דומים לילדים של פעם. והם לא דומים לילדים של הפעם לא מרגע הלידה. הם נולדים אותו דבר בדיוק. התינוקות נולדים אותו דבר מבחינה קוגניטיבית, מבחינה רגשית, מבחינת ההתפתחות של ה-DNA, ההתפתחות של הפסיכולוגית והגופנית שלהם, אותו דבר אלפי שנים. ובכל זאת הם מאוד שונים היום. הם שונים, והם לא שונים בגללם, הם שונים בגללנו. זה לא הילדים שהשתנו, ממש לא. כי מה שהשתנה, אמרתי לכם, הם נולדים אותו דבר. תסתכלו לאורך כל ההיסטוריה, תינוק זה תינוק זה תינוק. מה שהשתנה במאה ה-20 זאת הגישה של עולם המבוגרים אל הילדים. מה שאני אתן לכם היום זאת ראייה, וכמובן גם הרבה דברים שבפרקטיקה שמאוד יעזרו לכם כבר, כי אני לא באתי לתת לכם הרצאה דידקטית ואקדמית, אני רוצה שתבינו מה קורה היום ומה אפשר לעשות אחרת. כי זה בסיכומו שבר תלוי בנו. פעם אני זוכרת שרק התחלתי לפני 20 וכמה שנה במקצוע הזה של יועצת משפחתית, הציפייה של ההורים כאילו הייתה, בואי נתקן את הילד, משהו לא בסדר עם הילד. היום אתם כבר מבינות ומבינים, וזה נפלא, שזה לאו דווקא הילד, זה מה אני צריכה לעשות כדי שמשהו יהיה אחר בילד.